לכולם בתור אדם שתומך במתמודדי נפש 24 שעות 7 ימים בשבוע טלפונית. אני קורא לכל מי שיכול לסייע למתמודדי נפש. אפשר להיכנס לתנועת כמוך בפייסבוק, לפורום מתנדבים למען מתמודדי נפש, להירשם בקבוצה ולהציע את עזרתכם. אז יישר כוח למי שמסייע. לא חייבים להיפגש, אבל בוודאי שאם אפשר להיפגש עם מתמודד נפש ולצאת איתו לבילוי או סתם לשוחח איתו, אז זה מאוד מכובד. יישר כוח.